לא יודע, אני לא רגועה. נראה לך שאכלה את זה? נראה לי שהיא טרפה את זה. טוב, זה חייב לעבוד לנו. מה זה? מצאתי את זה בלוקר שלי. זה חוג לאילוף כלבים, בדיוק מה שאני צריכה בשביל אלבי. תני לי לנחש, זה נופל לך בול על ההיפ-הופ? איך ידעת? שכחתי לספר לך שאחד, עומר לא באמת דלוק עלייך, אני בשוק. הלם. ושתיים, הוא סיפר לי שמימיה מנסות לגרום לך לפרוש מההיפ-הופ. מה? למה? אני חושבת שאת לא רוקדת מספיק טוב ושתרסי להם בתחרות, אבל אם תפרשי ותעברי לחוג אחר, אבל עזבי, הן סתם סתומות. זה שאין מאפנות ממש לא קשור אלייך, ליבס. את רוקדת מדהים ואין... מאפנות. בדיוק. בדיוק. אני אומרת, בוא ניתן להם לעבוד קצת. לפחות נהנה מזה. רותם, אני לא מאמינה שהחוג אילוף כלבים נופל לי בול על ההיפו. בסה. אבל אין מצב שבשביל חוג אילוף תעזבי את ההיפ-הופ. ברור שלא. אם זה היה נגיד חוג אחר, אולי חוג בישול, הייתי שוקלת לעבור. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר, כי ככה זה ואין מה לדבר.